גילה חזרה מחול, היא שלחה לכולם מייל, יש שוקולדים אצלי במשרד, מהר לפני שיגמר. סמיילי. תראו איך את גילה כולם אוהבים, בזכות עוגיות השוקולדים. תראה אותה עם הבוסית ואתה נדחק לצד, היא קיבלה עובדת החודש וגם חנייה שצמודה למשרד. היא יצאה לו כל כך טוב בתצלום, אבל היא עומדת לקבל הפתעה, קידום, ואולי גם הלאה. רוצים גם אתם להיות גיבורי המשרד ולפנק את כולם בעוגיות מילקה עם המון שוקולד? אל תטוסו לחול, לחצו כאן. לא צריך לטוס לחול בשביל עוגיות מילקה.